מה קורה חברים? כאן אני אתן עוד סרטון חדש. בסרטון של היום אני קניתי את הטייסת, לא צילמתי לפני זה, שכחתי לצלם, אבל חבר'ה, יש לי את הטייסת. אז אני עושה סרטון שאני משחק עם הטייסת. חבר'ה, זה פעם ראשונה שאני משחק עם הטייסת ויש לי אותה. חבר'ה, יום ראשון עולה סרטון לערוץ, סרטון של הלוקר שלי. אני הולך להראות את הלוקר שלי. הולך להיות סרטון מטורף. יש לי לוקר מטורף. מה זה מטורף? יש לי אחלה לוקר. בואו ננסה בלי ש... ודבר ראשון, זה לא רנק. משחק הבא אני אעשה רנקד. אז אני נחות פה על זה. אף אחד לא נחות איתי, זה כבר טוב. איזה כיף שהתיבות האלה חזרו למשחק. הכי כיף. באמת אני אעשה OG. גם סקין OG וגם משחק OG. בואו ניקח את הצ'סט הזאת גם. כמה שוטגנים כאלה יכולים לצאת לי כבר? חבר'ה, תגיבו בתגובות איזה שוטגן הכי אהוב עליכם. לדעתי השוטגן עם 4 יריות או 5. לא זה? אני אנסה למצוא אותו. טוב, יאללה, בואו נמשיך. נלך לעיר הזאת. בן אדם, מייגד. מאיפה הוא בא? הוא פגע בי מלא. אופי. קח לו את העיר. סימטרית דחוף. אבל דחוף. אני צריך קצת מץ. אין לי כל כך הרבה, בוא ניקח. אוי לא. יופי. הנה, הצלחתי. הנה, השוטגן הזה למשל, שוטגן גרוע רצח, אבל הנה, זה השוטגן שדיברתי עליו. אני אפילו אחליף אותו עכשיו, למה אני לא אוהב את השוטגן הקודם. טוב, יאללה, בואו נמשיך. עכשיו אתם לא מבינים איזה OG כזה, זה לשחק עם הטייסת. זה סקין ממש ישן וממש נדיר, אני לא יודע איך הוא חזר לחנות. חבר'ה, יש באג, כולם יודעים את זה. בשביל להשיג את הטייסת, קודם כל בשביל לקנות אותה בוויבקס, צריך להשיג 1,500,000 ויבקס. 1,500,000 ויבקס. XP. וזה ממש קשה. יש איזה מפה שמביאה, אבל בטח עוד כמה ימים, אם תצפו בסרטון הזאת כמה ימים או עוד כמה שעות, היא בטח כבר תצא ולא תספיקו. וזה מפה שפשוט מביאה כל כך הרבה XP, הביאה לי 2 מיליון XP,
אבל זה מביא רק לסקין של הטייסת, זה לא מביא לשום דבר אחר. הבנתם? ולבוא נמשיך בסרטון. יאללה. אני אלך לשם. איזה נהגר זה להיות כל כך הרבה זמן עם רכב. זהו, בוא נצא ממנו. אומייגאד. זהו. תנמיך את זה. אוקיי. שונא את זה. כאן בן אדם צריך להיזהר. אני אלך אליו. איזה סקין, גם טרייארד הסקין הזה. הרגע שכחתי לקחת את הביט שהיה שם. אחרי זה אני אקח את המדקיט. הנה, איפה הביג? היי. לא, אל תירה בי. לא, החמטתי לו. בסדר, יאללה, בוא נמשיך. טוב, מקווה שהנתם לסרטון ויאללה ביי.